היי, שלום לכם. איזה כיף לראות את כולם. אתם יודעים מה? יום חמישי אנחנו פוגשים את החבר'ה הטובים. את מי? את מי? צ'ומפי, ססי, יונה, אולי אפילו שרי תהיה, כן? איזה הפתעה. אז בואו לראות אותנו. בואו נתראה כולנו יום חמישי בתשע בערב. נתראות! ביי! גם אני אהיה. נתראה. ביי.